ב-2015 אמזון מאוד מאמין באוטומציה ובעצם עשו אלגוריתם על מנת לעשות סינון של המועמדים הראויים שלהם. אז מתוך 100 קורות חיים בעצם המודל נתן להם את המועמדים הכי טובים. ובעצם מה ששמו לב שהאלגוריתם יש לו איזה בייס נגד נשים. ומה שקרה זה בעצם שהם לא שמו לב שבתוך הדאטה באופן טבעי יש יותר גברים מאשר נשים אצלם, ויש גם יותר מועמדים שהם גברים, והמודל ככה הוא למד. וזה למשל דוגמה של למה לדעת, לקחו את הדאטה, להבין אותו ולאבד אותו, זה אחד הדברים החשובים באופן כללי, גם במשין לרנינג, אבל באופן בכל אלגוריתם, והיום אנחנו נתמקד בדבר הזה. אז אם אנחנו מסתכלים על ה-workflow של ה-machine learning, אבל אני יכולה להגיד שזה בערך תמיד נראה אותו דבר, אז אנחנו, יש לנו השלב אחד לפני המודל, הבנייה של המודל, זה השלב של ה-pre-processing. ויש כמה דברים שאנחנו עושים ב-machine learning, אבל אחד הדברים זה להפוך את הדאטה דאטה גולמי לדאטה שהוא נקי, שאפשר לעבוד איתו. אז הרבה פעמים אני אוהבת להגיד משהו שכזה רץ באינטרנט על הפרי-פרוסס, ש-80% מהזמן אנחנו עושים את הפרי-פרוסס, 20% מהזמן אנחנו מתלוננים על זה. וזה באמת ככה, כי זה אחד השלבים החשובים, ואחד הדברים שיכולים לקחת זמן, ושיש המון דברים לעשות, ואנחנו ננסה לראות את זה היום, איך אנחנו עושים את זה בצורה הכי נכונה במקום. אז מה בעצם האתגרים ולמה לוקח לנו כל כך הרבה זמן? אז יש כמה דברים. אני כתבתי פה דבר ראשון, Data Exploration, שזה בעצם שאנחנו רוצים לדעת, להבין מה יש בתוך הדאטה ומה אין. מה אנחנו צריכים לעשות אם יש לנו בעצם אם יש לנו ערכים חסרים, אם יש לנו ערכים בעייתיים וכו'. אז קצת גישה לדאטה. הדבר השני, שיכול להיות שהדאטה שלנו באה מכל מיני מקורות שונים, ואז אנחנו צריכים לדעת לתפעל כמה דברים שונים. למשל, אם יש איזה חולה שהוא באיזה בית חולים, יש לו איזה תיק של המחלות שכל המאפיינים עליו, ואז הוא הולך לבית חולים, ואולי באנגליה או במקום אחר, ושם המשקל הוא עובר מפאונד לקילו, ואנחנו צריכים לדעת לעבוד עם הדברים האלה. אז זה אתגר שני. הדבר השלישי, שבעצם יש לנו איזו בעיה של אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם כל מיני סוגים של דאטה. אז יכול להיות שזה משהו נומרי, כמו המשקל, אבל יכול להיות שזה גם איזה טקסט, כמו תיאור של החולה, תיאור של הסימפטומים או דברים כאלה. יכול להיות גם שזה קטגוריאלי, אם זה גבר או אישה, ויש עוד כל מיני סוגים של דאטה. מכל הדברים האלה, הרבה פעמים אין תמיד דאטה שלם, יש תמיד ערכים חסרים, או בגלל שאולי לא הקלטנו, או מישהו לא מילא את הטופס או משהו כזה, אז אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו עושים עם הדבר הזה. ובסוף אנחנו צריכים, יש לפעמים נקודות שהן יכולות להיות בעייתיות בתוך הדאטה, נקודות שיוצאות כאלה, רעש, או דברים שאנחנו צריכים ליישר, כדי שכל הנקודות יהיו בתוך הממוצע הזה, לא בתוך הגוש. אז אני אקח דוגמה של המזג האוויר, ואני אסביר תכף על הדוגמה, ואני אפתח את מטלאב ונראה איך אנחנו עושים את זה. אני רק רוצה להדגיש שאני כרגע מסבירה על התהליך, אבל בסוף הוובינר הזה יהיה גם שלב של שאלות ותשובות, אז אתם יכולים לכתוב את השאלות שלכם בריבוע למטה, שיש Q&A, תכתבו שם את השאלות ואני אענה הכל במרוכז בסוף הוובינר. אז יש לנו את הדאטה של המזג האוויר, את הטבלה של אירועים שקרו בארצות הברית לאורך שנה, ואנחנו בעצם רוצים לעשות את הפרי-פרוססינג ולהבין איך אנחנו הופכים את הדאטה לדאטה נקי, כדי שבסוף אנחנו אולי נוכל לעשות איזה מודל של חיזוי של הנזקים שנגרמו בעקבות המאורעות האלה. אז אני פותחת שנייה את MATLAB.
אז יש לי כאן בעצם את, את הטבלה. הטבלה מורכב מכל מיני עמודות. אחד זה למשל המקור, כאילו ה-ID של האירוע, הזמן, מתי האירוע התחיל, מתי הוא יסתיים, איזה סוג אירוע, אם זה בעצם, לא יודעת, הצפה או ברד או גשם, דברים כאלה. כמה נזק נגרם בעקבות האירוע הזה, הלונגיטוד ולטיטוד, המיקום, ובעצם גם קצת תיאור כזה של, של האירוע, אוקיי? אז אנחנו נתחיל בדאטה אקספלוריישן, ונראה איך אנחנו מתמודדים עם הדברים האלה. אז באמת הדבר הראשון שאני בדרך כלל תמיד עושה, זה על הטבלה אנחנו יכולים להשתמש בפונקציית סמרי, וכשאני מפעילה את הפונקציית סמרי, אני בעצם מקבלת כל העמודות, כל המשתנים, איזה סוג משתנים זה, ואם זה משהו נומרי, אז גם קצת מידע על, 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 על העמודה עצמה. Okay? אז למשל, אפשר לראות שה-ID, טוב, זה משהו שהוא נומרי, אבל אולי זה לא כזה מעניין בעצם, כי זה רק אולי ה-ID של המערכת מקור. הדבר השני זה יכול להיות, זה באיזה סטייט, זה בארצות הברית התקיים האירוע, אני אקדיל שנייה את הפונט, שתראו יותר טוב. יש לנו את הסוג אירוע שאפשר לראות שיש המון המון אירועים, שאולי נצטרך לטפל, כי אנחנו גם רואים שיש כמה שבאמת לא קורים כל כך הרבה. יש את ה-daytime, וכל הדברים האלה שהם אמורים להיות doubles, שהם אמורים להיות בעצם דברים נומרים, הנזקים בעצם בדולרים, הם כרגע בסטרינגים, אז אנחנו נצטרך להפוך אותם לנומרים. הדבר הראשון, ואולי, לא יודעת אם שמתם לב, אבל בטבלה זה היה קצת בלגן, היו כל המשתנים בכל מיני מקומות, אז אני משתמשת בשתי פונקציות כדי לסדר את הדאטה, הדבר הראשון זה move-vars, בעצם אני יכולה לסדר את העמודות שלי איך שאני רוצה. אז אני רוצה לשים את הזמנים בצד השמאלי שלי, כאילו לפני ה-state, ולהוריד עם באמצעות הפונקציית remove-vars את ה-event ID, כי זה באמת לא נותן לי כל כך, וגם המקור של, של האירוע. ואז ברגע שאני עושה את זה, אפשר לראות שהדאטה שלי הפך כבר מטבלה של 13 עמודות ל-11 עמודות, והזמנים הם באמת בצד הכי שמאלי שלי. אז בואו נראה איך אנחנו מתחילים לעבוד עם הזמנים. אני רק רוצה להזכיר, אולי פספסתם, אתמול היה לנו וובינר על טיימטייבלס, זה בעצם טבלה מיוחדת שכשאנחנו עובדים עם אירועים כאלה של זמנים. מי שלא ראה, אנחנו תכף נעלה תוך כמה ימים את הווידאו של, של הוובינר, ותוכלו גם קצת ללמוד על מה זה טיימטייבלס. אז מבחינת הטבלה, כשאנחנו מסתכלים על הטבלה, אפשר לראות שפה הזמן, השנה, בעצם זה שני מספרים, 97. זה לא כזה נוח לקרוא, אז אני רוצה לשנות את הפורמט באמצעות נקודה פורמט, ופה אני מכניסה את, את הארבע, את השנה עם הארבע מספרים. הדבר השני שאני הופך, אני מוסיפה משתנה של duration, של בעצם כמה זמן לקח כל אירוע, אז אני עושה את התהליך, את העמודה של הזמן ההתחלתי פחות הזמן הסופי, ובעצם מוסיפה באמצעות דאטה נקודה שם של משתנה, אני מוסיפה עמודה. אני הופכת את הטבלה הזאת ל-timetable, אני יכולה לשנות באמצעות המאפיינים, המטה-דאטה בעצם של הטבלאות, אני יכולה לשנות את הזמן של המשתנה, כדי שיהיה ברור וקריא. ושוב, אני מורידה את המשתנה של התאריך סופי, כי זה כבר לא רלוונטי בגלל שהתאריך, שיש לי תאריך התחלה ו-duration. אני מסדרת את הטבלה, כדי שהאירוע הראשון יהיה ראשון, והאירוע האחרון יהיה בסוף, בסוף הטבלה. ואז אנחנו מריצים את זה, אוקיי? אפשר לראות... כבר
כבר עשיתי את זה פשוט, אבל אפשר לראות שבתוך הטבלה בעצם יש לי את עכשיו את את השנים שהם מסודרים עם הארבע, את השנה כמו שרציתי, אוקיי? עכשיו יש לי את אני רוצה להסתכל, טיפלתי בכל הדברים של הטיימטייבל, של הזמנים. אני רוצה להתחיל להסתכל על כל המשתנים הקטגוריאליים. אז אני יכולה להסתכל על הדאטה שלי ולבחור אך ורק את העמודות שהם בעצם משתנים קטגוריאליים, באמצעות הפונקציה דבר טייפ. אז פה אפשר לראות שיש לי שתי עמודות, העמודה של הסטייט, של המדינה, והעמודה של האירוע, איזה אירוע יש. אוקיי? אם אני מייצרת פה את הגרף עם כל האירועים, אפשר לראות שזה המון המון אירועים. הייתי צריכה קצת להעריך את הפיגר הזה, כדי שהכל ייכנס. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות אולי זה לאחד אותם או למחוק מה שלא רלוונטי. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את הפרי-פרוסס ספציפי עבור המשתנים קטגוריאליים. כמו שהיה לנו remove vars, יש לנו remove cuts, שזה להסיר קטגוריות. ברגע שאני עושה remove cuts על עמודה של, של משתנה קטגוריאלי, אז בעצם אני מורידה את כל הקטגוריות שהן ריקות, כאילו לא שאין להן אירועים. אוקיי? אז אני כבר מסירה את כל מה שלא רלוונטי פה. אנחנו עושים כל מיני פה pre-processing, אני לא רוצה לעבור על, כל השורות. מה שכן, אני כן רוצה להדגיש את הפונקציה הזאת של ה-merge cuts. זה בעצם מאפשר לאחד את, לאחד את הקטגוריות לקטגוריה אחת. אז למשל, wind, marine ו-thunderstorm, שאולי הם דומים אחד לשני, אני עושה את הקטגוריה הגדולה של ה-wind. אוקיי? אחרי שסידרתי את כל זה, אני יכולה גם לעשות reorder categories, שאני מסדרת את זה בצורה אלפביתית, או מה שנוח לי. ויש עוד כל מיני פונקציות פה שאנחנו כבר ראינו. כל הקוד הזה אתם גם ככה תקבלו ותוכלו גם להיכנס יותר אולי לעומק. עכשיו אם אני מריצה את ההיסטוגרם אחרי שעשיתי את כל הטיפול הזה, אפשר לראות שבאמת הפיגר הוא הרבה יותר קטן, יש הרבה פחות אירועים, אני יכולה לעבוד עם משהו כזה שנראה הרבה יותר הגיוני. אוקיי. בואו נעבור עכשיו לסוג דאטה שהוא סטרינגים, טקסט. אז אני בוחרת את הוורטייפ של הסטרינגים. אפשר לראות שיש לי את כל הנזקים שהם אמורים להיות דאבל, שהם כרגע סטרינגים, ושל הלונג'יטוד ולטיטוד, כאילו המיקור, גם סטרינגים. אז יש כל מיני פונקציות שעוזרות לנו לטפל בפרי-פרוסס עבור הסטרינגים. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. יש שתי פונקציות מאוד נחמדות של lower ו-upper, שבעצם אני הופכת את כל האותיות הגדולות לקטנות באמצעות lower, או לאותיות הקטנות לאותיות גדולות באמצעות upper. זה דברים נחמדים אם אתם רוצים לעשות כל מיני pre-process או חיפוש מילים מסוימים או אחידות מסוימת. עכשיו אני עוברת באמצעות לולאה, על כל אחד מהמשתנה, ואני הופכת את כל המשתנים האלה של longitude ו-latitude עם פקודת double, אוקיי? אני עושה אותו דבר עבור הנזקים, רק שבנזקים היה בטבלה, למשל, היה כתוב 100K, זאת אומרת בדולר, אבל 100, כאילו, עם כל מיני אותיות שיכולות להפריע לי. אז מה שאני עושה, אני משתמשת, אני משאירה את זה כסטרינג, אני עושה טיפול של הסטרינגים האלה באמצעות את הפונקציות contains ו-erase, ולמחוק את האותיות האלה מתוך הסטרינג, ואז אני הופכת את זה ל-double, כאילו לנומרי, לסקלה. אני יכולה גם לעשות, עשינו את זה ככה בצורת לולה, אבל היינו יכולים גם להשתמש בפונקציות של convert vars, כדי בעצם לתת את הטבלה כמשתנה ראשון, לתת את העמודות שאנחנו רוצים להפוך, ולתת איך אנחנו רוצים להפוך אותן.
אז פה אני אומרת שבתוך הדאטה, העמודה של הנזקים, אני הופכת אותם לדאבל. אז זה אותו דבר לעשות ככה או ככה. אני עושה, עכשיו אני, יש לי את הנזקים עבור הקרופס והפרופרטי, כאילו המיקום, כאילו השטח וכל מה שמגדלים. אני עושה עמודה חדשה שעושה את הסם של שניהם. בגלל שלפעמים יש ערכים חסרים, אז אני אומרת שאם למשל אני עושה נאן פלוס 3 או פלוס 100, אז אני אקבל נאן. וזה לא משהו שאני רוצה שיקרה, אז אני פשוט עושה סם של הווריאבל שלי, של המשתנים שלי, ואינפוט של אומית נאן, ואז בעצם אני יכולה לקבל תוצאה הגיונית. עכשיו, אם שניהם יש להם נאנים, גם בפרופרטיז וגם בקרופס, אז בעצם אני יכולה להשתמש בפקודת של is missing, כדי לראות אם זה שניהם עם ערכים חסרים, ואם כן, אז להשאיר את זה בתוך נאן. אוקיי? אז זוכרים את ה-K שגם הורדנו מתוך העמודה, אנחנו יכולים להוסיף את זה כמטה דאטה לתוך הטבלה באמצעות ה-properties variable units, בעצם היחידה. אז בעצם אני מוסיפה פה מה היחידה. שאנשים ידעו שכשאנחנו רואים 100 בתוך הטבלה, אז בעצם אנחנו מדברים על 100K דולרים. אוקיי? אז אחרי שעשיתי את הדבר הזה, אפשר לראות שיש לי המון נאנים, כאילו המון ערכים חסרים פה שאנחנו צריכים לטפל. יש כמה פונקציות שעוזרות לנו לעשות את זה. יש 4 פונקציות. Standardize missing זה אם למשל יש לי ערכים מסוימים שהם חסרים אבל שהם שונים, למשל פעם זה 0, לא, המערכת באופן אוטומטי משלימה 0, פעם הוא משלים בנאן, פעם באנדיפיין, אולי כל הזמן המערכת שלכם משלים עם איזה ערך מסוים של error או של מינוס 100 או משהו כזה. אז פה אנחנו עושים סטנדרטיזציה לערכים מסוימים ושמים הכל, למשל אנחנו מיישכים הכל לתוך נאן, ואחרי זה אנחנו יכולים לזהות את הנאנים האלה עם is missing, שבעצם ה-output של הפונקציה הזאת זה וקטור לוגי של 0 או 1, עם האינדקסים של הערכים החסרים. RM missing זה בעצם remove missing, אז אני מורידה את השורות או את הערכים שיש לנו ערכים חסרים. ו-fill missing שאני פשוט יכולה להחליף ערכים חסרים באמצעות ערכים אחרים. אז זה יכול להיות עם פונקציה, עם ערך של שמחושב על ידי אינטרפולציה לינארית, זה יכול להיות ערך קבוע, זה יכול להיות מה שאנחנו מוכרים, יש המון אפשרויות שאפשר להעביר דרך ה-fill missing. אז אם אני עושה is missing של הדאטה, אז אני עושה לפי העמודות, אני עושה sum של בעצם is missing, אפשר לראות שיש לי המון ערכים חסרים פה. יש לי גם עמודות שאין להם ערכים חסרים, אבל יש עמודות שיש להם המון. אז אני יכולה להגיד שלRM missing, remove missing, אני אומרת מינימום, אם אני מעבירה באינפוט ראשון את הדאטה, ומין num missing כאינפוט שני, אני יכולה בעצם להגיד כמה במינימום, אם יש לפחות שני נאנים בתוך השורה, אז תוריד אותו. כרגע פה אני אומרת, אם כל השורה, כאילו ה-width, אם כל השורה הם נאנים, אז בואו נוריד את השורה הזאת, זה כבר לא שימשי. אבל הייתי יכולה להעביר פה 2, 3, כמה שהמינימום, הערך המינימלי שאני רוצה להוריד. אוקיי, עכשיו, אם אני משתמשת ב-outliering, אם אנחנו מסתכלים על הדאטה ואנחנו עושים את הציור הגרפי באמצעות stack plot, זה משהו שראינו בוובינר אתמול, אז בעצם אנחנו יכולים לזהות שיש outliers, זה נקודות שקצת יוצאות, אפשר לראות שזה לא נראה כל כך יפה. משנייה, הרצתי את זה עוד פעם. ובעצם אנחנו מקבלים את הפלוט הזה. טוב, זה היה לי פשוט, לא הרצתי את השורות הקודמות. ובעצם, אבל בעצם ה-RM outliers עושה אותו דבר כמו ה-RM missing. מוריד את הערכים שהם יכולים להיות בעייתיים באמצעות, ומחליף את זה באמצעות נקודה שהוא הממוצע של הערכים. כן?
אז אני לא הרצתי, כאילו זה, פשוט לא הרצתי את הדברים הקודמים, אבל זה, היינו רואים פה את הסטאק פלוט עם משהו מעל. עכשיו שהדאטה המסודר, אני קצת רוצה לחקור אותו. אני יכולה להשתמש בכל מיני פונקציות שמחזירות לי דברים או אינפורמציה על הדאטה. אז למשל, אם אני עושה group summary, אני בעצם יכולה לקבל אינפורמציה על משתנה מסוים בתוך הדאטה. אז פה אני מעבירה את הדאטה שלי, אני אומרת שאני רוצה להסתכל על הקטגוריה של האירועים, weather categories, ובעצם אני רוצה להחזיר, להסתכל על, עבור כל אחד מהאירועים האלה בתוך העמודה, מה הממוצע של כל אירוע ומה עשיית תקן של אירוע עבור המשתנה של ה-damage total. למשל, היה לנו אירוע של avalanche, אז היו ארבעה אירועים כאלה בתוך הדאטה, זה הממוצע, אחרי שאנחנו טיפלנו בבננים, וזה עשיית תקן של ה-damage total של המשתנה הזה. אז זה משהו נחמד כדי לקבל סטטיסטיקה על הדאטה שלנו. עוד משהו שאני אוהבת זה הטופ קיי רוז, ובעצם זה מחזיר לנו את הקיי אירועים הראשונים לפי איזה פרמטר. אז למשל לפי איזה ממוצע, לפי הממוצע, העשר האירועים שגרמו להכי הרבה נזק, אפשר לראות אותם פה. זה הטרופיקל סטורם הוא האירוע הראשון. אוקיי? אחרי שעשינו את כל הדברים האלה וזה מסודר, אז קצת חיינו קצת יותר אינפורמציה לדאטה, אבל אפשר לראות שיש כל מיני ויזואליזציות מאוד נחמדות שאני יכולה לעשות במטלאב, למשל heatmap, מפות, כל מיני סטים, word cloud עבור סטרינגים, כל מיני גרף קשרים כאלה, וכולי, וסטאק פלוט עוד פעם וגרפים כאלה. אז אני לא הולכת לעבור על זה, אבל שתדעו שזה משהו שאפשר לעשות. עוד משהו שאני רוצה באמת להמחיש, אם למשל יש לי איזה דאטה פשוט ככה, ובאמת אני לא זוכרת את איך עשיתי, מה הפונקציה של הערכים החסרים ומה הפונקציה של הערכים של האוטליירים, אני יכולה בתוך ה-Live Editor להגיע לטאסקים, ולהוסיף task. Task זה בעצם אוסף של קוד או משימות פשוטות שאנחנו יכולים להריץ על הדאטה. ובעצם אני למשל מסתכלת על הדאטה הזאת, אני אומרת עכשיו להשלים את הערכים החסרים באמצעות אינטרפולציה לינארית. יכול להיות שזה לא מתאים, יכול להיות שאולי אני רוצה איזה, עם איזה ערך קבוע שאני מגדירה או עם הערך הקודם, אני יכולה לשחק. בתוך כדי שאני משחקת, זה גם מעדכן את הגרף, ואז אני יכולה להחליט מה מתאים לדאטה שלי. ברגע שמתאים לדאטה שלי, אני הופכת את הקוד הזה לקוד, בלי לגעת, בלי לתכנת שום דבר, יש לי את כל הטיפול של הדאטה הזה. אז יש כל מיני טסקים, למשל ה-outliers, אני יכולה להסתכל. בדאטה של ה-outliers אני יכולה... יש שני דברים, יש איך אנחנו מזהים outliers ואיך אנחנו ממלאים אותם, ואז אני אפשר לראות שפה יש איזה threshold מסוים, איך אני ממלא את הדאטה וכו' וכו'. אז זה מאוד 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 שימושי, ספציפית עבור ה-pre-processing, יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות עם הטסקים האלה. כן. זה משהו שהגיע בגרסות האחרונות. אוקיי, אז אנחנו סיימנו פה עם כל הפרי-פרוססינג. זה היה וובינר קצר וראינו המון המון פונקציות, אז אני רוצה לעשות קצת סדר במה שראינו. הדבר הראשון, עשינו דאטה אקספלורציה. יש כל מיני פונקציות שנותנות מידע על הדאטה. למשל, summary נותן איזה אינפורמציה על הטבלה כולה. Group summary לפי איזה משתנים. Move variables, remove variables, כדי להוריד משתנים וכדי להזיז אותם, וטופ קיי רוז כדי להחזיר את השורות המשמעותיות. כל הטיפול בערכים החסרים, אז יש לי את ה-fill missing שמחליף את הערכים החסרים, remove missing, rm missing,
להוריד את הערכים השרים, is missing, לזהות איפה הם, כמה יש או איפה הם נמצאים, ו-standardize missing כדי לעשות איזו סטנדרטיזציה של הערכים הבעייתיים. Outlier זה אותו דבר, רק עכשיו עם outliers, אז fill outlier, RM outliers, is outliers. מבחינת הדאטה הקטגוריאלי, אז יש לי את ה-remove cuts ו-merge cuts, reorder cuts, ובאמת לא ראינו את זה כל כך, אבל יש גם count cuts כדי לספור כמה קטגוריות יש לנו. עבור הטיפול של הסטרינגים או של הטקסט, אז יש לי את ה-upper ו-lower כדי לעבור מאותיות גדולות לקטנות, erase, contains. פה אנחנו לא ראינו בתוך הדוגמה, אבל יש המון דברים של split ו-join ודברים כאלה שאפשר גם להוסיף. ובטיים דאטה, אז הפכנו את זה לטיימטייבל והסתכלנו בצורה של stacked plot ושינינו את הפורמט. זה שוב הדברים שראינו אתמול בוובינר שתעלה באתר שלנו. שלושת הדברים האלה של הזמנים, של ה-outliers ושל ה-missing data, אתם בעצם יכולים לעשות את זה, לשכוח מהפונקציות האלה ולהשתמש בטסקים שנמצאים בתוך ה-live editor, ואז בכלל לא לכתוב. אז אם אתם, זה היה מאוד קצר וראינו המון דברים, אבל אם אתם מחפשים pre-processing data matlab בגוגל או בדוקומנטציה, יש עמוד שלם רק בשביל זה, אתם יכולים להסתכל גם על עוד כל מיני דברים שאפשר לעשות, כמו למצוא את המקסימום ואת המינימום, טרנדים ואיחוד של טבלאות, יש המון המון דברים בדוקומנטציה. הדבר השני שיש באתר שלנו, Systematics Matworks או Systematics ישראל, כל מיני דברים, קודם כל התמיכה, יש קורסים, ויש את הבלוג, שבבלוג אנחנו מעלים שם המון תכנים, טוטוריאלים ודברים של איך לעשות, אז אנחנו מעלים שם פוסטים מאוד נחמדים שיכולים לעזור. ואנחנו ממשיכים בסדרת הוובינרים שלנו עד שבוע הבא, עד פסח, אז כל מה שקשור לעיבוד אות, עיבוד תמונה ולדיפ לרנינג, יש לנו וובינר שבוע הבא ואנחנו יכולים ואתם יכולים להירשם, ואתם מוזמנים להירשם. עכשיו אני אסתכל על השאלות, אם יש לכם שאלות, בואו נענה. כן, אז יש באמת פה שאלה, איזה עוד טסקים יש, זה נכון שעברתי על זה קצת מהר, אבל למשל כל הדברים של הטיימטייבלס, אפשר לעשות את זה באמצעות טסקים, כל הרעשים, כאילו להוריד רעשים, אז אפשר לעשות את זה באמצעות טסק. הגרסה האחרונה בעצם ש... כאילו הגרסה הראשונה שהיו טסקים זה היה 19B וכל גרסה עכשיו מתווספים עוד ועוד טסקים. יש פה שאלה של איפה יהיה אפשר לראות את הוידאו, תוך כמה ימים אנחנו מעלים את זה לתוך האתר הזה, לתוך האתר שלנו או ביוטיוב, אבל אם אתם נכנסים פה לתוך וובינר אפשר לראות את הוובינרים המוקלטים. Systematics Matworks, Systematics Israel. עוד שאלות?